ברוכים הבאים למפגש הראשון בסדרה שנקראת נקודות אור, מסע לחיים, להרפות מהכאב. מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים להבין את שורש הבעיה, מאיפה מגיע הכאב. אז למה הכאב לא עובר? אם הכאב היה יכול לדבר, מה הוא היה מבקש מאיתנו? מה הוא רוצה מאיתנו בעצם? למה הוא מגיע? תחשבו על זה רגע, תשתפו אותי, מה דעתכם? כן, אז הוא מסמן לנו משהו, רומז לנו משהו, כמו נורת אזהרה באוטו, כשיש איזו תקלה. יש איזו תקלה, אנחנו לא יכולים להתעלם, אנחנו צריכים לעשות משהו. אנחנו רוצים לפתור את הבעיה, אנחנו לא תמיד מבינים בדיוק מה הנורה הזאת אומרת. יש כל מיני ציורים על הנורות, נורות כתומות, נורות אדומות, לא תמיד זה ברור לנו מה זה אומר, אבל צריך להתייחס. למה רוב הטיפולים בבעיות כאב לא מחזיקים הרבה? כלומר, אנחנו לוקחים כדור נגד כאבים, זה עוזר קצת, ואחר כך הכאב חוזר. גם במצבים שיש נגיד איזה דלקת במפרק, ומזריקים איזה חומר שהוא עוזר, לפעמים עוזר לחצי שנה, לפעמים עוזר לשנה, לפעמים אפילו כמה שנים, אבל אחר כך זה חוזר. אז למה זה קורה? אז זה קשור בזה שהטיפול הוא בסימפטום, כלומר, בכאב עצמו, או אולי אפילו בדלקת שגורמת לו, אבל לא ממש בשורש הבעיה. גם יש התעלמות מהעומס הרגשי, שלפעמים הוא חלק מהשורש שממנו מתפתחת הבעיה, שבסוף גורמת לכאבים, והגוף שלנו זוכר, גם כשאנחנו לא זוכרים, גם כשאנחנו שוכחים, גם כשעבר הרבה זמן, מצבים מסוימים, הגוף עדיין זוכר. אז כאב הוא לא תקלה, כאב הוא מסר בשבילנו, שנהיה מודעים. עדיין יש משהו שצריך להתייחס אליו. הכאב הוא לא אויב, הוא לא עונש, הוא הדרך של הגוף לבקש הקשבה. לדוגמה, מתח נפשי שלא מקשיבים לו, יש לו כל מיני השפעות בגוף, ואז הוא הופך למחלה או לכאב. אם יש למשל נפיחות במערכת העיכול, למשל, אנחנו הרבה פעמים אוכלים קצת יותר מדי, או אוכלים אוכל שהוא יכול להיות מאוד טעים, אבל קשה לנו קצת לעכל אותו, אז אנחנו מרגישים איזו נפיחות. אם אנחנו מתעלמים, זה יכול להפוך לבעיה. אנחנו חיים באורח חיים שדורש מאיתנו הרבה, ואנחנו רוצים להספיק הכל, אז אנחנו לא תמיד ישנים מספיק, לא תמיד ישנים בשקט, באופן רגוע, ומצטברת עייפות, היא מתפתחת, יכולה להתפתח לבעיה רפואית, שתגרור כאב. אז אנחנו מתחילים לדבר על הנושאים האלה, אז אנחנו צריכים גם להיכנס לרעיון הזה שיש קשר בין הגוף והרגש, הגוף והנפש. איפה הרגש פוגש את הגוף? יש פה כמה דוגמאות. למשל, הגב יכול להגיב באופן סימבולי לרעיונות של עומס, כשאני מרגיש עמוס, כשאני מרגיש שיש עליי הרבה אחריות, אני מחזיק על עצמי הרבה דברים, זה לא רק מבחינת עומס של משקל על הגב, אלא תחושה כללית כזאת של עומס, שיש עליי יותר מדי דברים, יותר מדי אחריות. אז זה יכול אולי להשפיע על הגב. הצוואר למשל,
נהיה נוקשה, אולי יש איזה קושי להסתכל לצדדים, אנחנו רגילים ללכת ישר, ואולי קושי להתגמש, קושי לבחור בדרכים אחרות, או אפילו לראות דרכים אחרות, יכול להשפיע על הצוואר. הצוואר גם מחבר בין המודעות, הראש, לבין הגוף. ברפואה הסינית הוא נקרא חלון לשמיים, יש נקודות שנקראות חלון לשמיים, שנמצאות באזור הצוואר בדרך כלל, זאת אומרת, אלה נקודות שמחברות בין הגוף והנפש. הכתפיים נושאות לפעמים משקל רגשי, בעיות בגרון יכולות להראות על קושי להתבטא במילים, קושי לבטא את עצמי, ותחושות בבטן יכולות להעיד על איזשהו עיכול של משהו רגשי שלא הושלם כמו שצריך. תקיעות אנרגטית וכאב. ברפואה הסינית יש משפט מאוד מאוד מוכר שאומר, כשהצ'י זורם בחופשיות אין כאב. מה זה אומר? שאם יש כאב, אז משהו לא זורם חופשי, משהו קצת תקוע. יש הפרעה לזרימת האנרגיה. צ'י זה, בקיצור, זה אנרגיה. אבל מעבר למונח אנרגיה, בעצם ההסתכלות היא שכל מה שאנחנו מכירים סביבנו הוא טאי צ'י, הוא אנרגיה אחת גדולה, גם דברים חומריים, גם הגוף שלנו עשוי, החומר הוא גם עשוי מאנרגיה, הוא מכיל בתוכו פוטנציאל אנרגטי. אז כל מה שאנחנו מכירים בבריאה נקרא טאי צ'י, אנרגיה אחת גדולה, וזה אומר שהדברים קשורים אחד בשני. למשל, נילס בוהר, כמדומני, שהיה ממתנגדיו של איינשטיין, נדמה לי שזה נילס בוהר אמר, שבכל נשימה שמישהו לוקח, יש גם כמה מולקולות של חמצן, שאיינשטיין בעצמו נשם אותם. כלומר, הכל קשור בהכל. הגוף שלנו כל הזמן מתחלף, אנחנו נראים כאילו אנחנו אותו דבר מיום אחד ליום שני, אבל כל יום יש המון המון תאים בגוף שמתים ונולדים חדשים, וגם התאים שאנחנו יודעים עליהם שאם הם מתים הם לא חוזרים, תאי המוח, תאי מערכת העצבים, גם בהם יש חילוף חומרים, כלומר הם אוכלים מחרבנים, כאילו יש להם ספיגה והוצאה של חומר מתוכם. כלומר, יש כל הזמן זרימה ותנועה, ואיכשהו הבן אדם, למרות שכל החומר בגוף שלו התחלף כבר המון פעמים, הוא נראה אותו בן אדם. מעניין. אז גורמים לתקיעות יכולים להיות לחץ נפשי, איזה טראומה שהייתה בעבר, שאמרנו שאנחנו אולי לא תמיד זוכרים, אבל הגוף עדיין זוכר. צלקות, אם הייתה פציעה, או גם במצבים של ניתוח, יש את הצלקת בעור עצמו, ולפעמים יש גם צלקת עמוקה יותר, לפעמים יש חיתוך פנימי של שרירים ורקמות, הצלקות האלה יכולות להידבק וליצור חסימה, לפעמים סיב עצב קלו בתוך צלקת, ויוצר כל הזמן עוד ועוד כאבים. מישהו הזכיר פה את הפסיה, ציפוי דק מאוד שנמצא, שעוטף את החלקים הפנימיים, בין האור שלנו החיצוני לבין החלקים הפנימיים, יש עוד שכבה דקה שמצפה ומונעת חיכוך עם השרירים שמתחת לאור, וגם השכבה הזאת לפעמים נתפסת בצלקת. רגשות שלא קיבלו ביטוי, כמו שאמרנו, תקיעות בגרון, יש מין ביטוי כזה ברפואה הסינית, גרעין שזיף שתקוע בגרון. לפעמים אם אני נעלב ממשהו, משהו לא קורה כמו שאני רוצה, אני כזה בולע
בולע את התסכול, ואז נשאר איזו מין תחושה כזאת של משהו תקוע. אז במינוח הסיני זה נקרא גרעין שזיף תקוע בגרון. וזה כמובן סוג של חסימה אנרגטית שמפריעה לנו. כמה מילים על דיקור. ככה סתם בשביל ליצור עניין, אני אראה מחטים, לפעמים ארוזות כל אחת בנפרד, ולפעמים אריזה של 10 ביחד. למחט יש ידית שעשויה גם כן ממתכת, ברוב המקרים, לפעמים מפלסטיק. המחט יש לה אפקט בנקודות הדיקור שהוא אפקט חשמלי. המגע של המתכת עם הרקמה של הגוף שלתוכו מוחדרת המחט יוצר מתח חשמלי, והחשמל שהוא במיקרו מאוד מאוד עדין, אבל הוא יוצר השפעה עצבית. בנקודות האלה של נקודות הדיקור יש שם עצב, ויש גם כלי דם וגם לימפה שנמצאים סביבו, בעיקר קצת בעומק של הנקודה, והנוכחות של ריכוז כלי דם בנקודות מאפשר גם השפעה של אור. אז עכשיו אני אספר מה זה פוטונוירותרפיה. פוטונוירותרפיה, כלומר טיפול דרך העצבים, טיפול עצבי, בעזרת אור, מתבצע בעזרת אור. לא כל אור משפיע על העצבים, אבל אור אינפרה-אדום, ואינפרה-אדום זה טווח מאוד רחב, כל מה שהוא מעבר לאדום, שאנחנו לא רואים אותו, נקרא אינפרה-אדום. אבל אותו טווח שנקרא אינפרה-אדום קרוב, כלומר אלה סוגי אור שקרובים יחסית לאדום, עדיין אנחנו לא רואים אותם. האינפרה-אדום הקרוב נספג בכדוריות הדם, בהמוגלובין, שהוא אדום, אז בעצם מה זה עושה? זה טיפה מחמם את הדם. אז זה קצת מרחיב כלי דם קטנים. אז מה זה נותן לנו? בואו נראה רגע איך זה נראה. הנה זה מכשיר שעושה הבהובים כאלה, אפשר להקרין בעזרתו על נקודת הקופונקטורה, על נקודת דיקור. לדוגמה, הנקודה הזאת ביד, שהיא מאוד מוכרת, נמצאת בין האגודל לבין האצבע, אמורה בבסיס. הנקודה הזאת גורמת להפרשה של אנדורפינים, חומרים מדכאי כאב בכל הגוף, אז היא טובה בכלל בכאבים. אז האפקט של האור האינפרה-אדום, מה שאמרתי שלא רואים אותו, אבל פה אנחנו כן רואים, יש פה גם אור אדום, גם אור אדום וגם אור כחול, שזה מה שאנחנו רואים, ומה שנראה לבן יותר, זה בעצם, רואים את זה במצלמה, לא רואים את זה במציאות, את הלבן הבוהק הזה. זה בעצם האפקט של האינפרה-אדום, שבעיניים שלנו אנחנו לא רואים אותו, אבל המצלמה כן רואה אותו, מראה אותו כלבן. אוקיי, אז אמרנו שאור מסוים, אור כזה, משפיע על העצב ועושה לו גירוי, סטימולציה, מפעיל את העצב. וגם אמרנו שאפשר לטפל במקום שיש דלקת כדי לשחרר את הדלקת ואז הכאב יורד. הרבה פעמים הכאב קשור במצב שנקרא לכידה עצבית, כלומר יש איזושהי דלקת שלוחצת על העצב, למשל העצב המדיאני שעובר כאן, לפעמים מקבל דלקת ממאמץ יתר של המפרק, והרקמות שמסביב הופכות להיות מודלקות, הרצועות והגידים שנמצאות כאן והן מאוד צפופות, וכתוצאה מזה הנפיחות של הדלקת יוצרת לחץ על העצב. לחץ הזה עושה כאב, הכאב מגביר את המתח בגוף וגורם לעוד דלקת.
ולכן זה הופך להיות דבר כרוני, זה נשאר לאורך זמן ומחמיר. עכשיו אנחנו נכנסים לנושא מעניין של איך עובדת מערכת העצבים האוטונומית. מערכת העצבים האוטונומית אלו לא העצבים שנמצאים בתוך המוח, ולא העצבים שעוברים דרך עמוד השדרה והם מפעילים את הידיים, את הרגליים, את האיברים הפנימיים, אלא מערכת העצבים האוטונומית היא עובדת בשני מצבים, היא עובדת בעזרת הורמונים, וגם בעזרת עצב מיוחד מסוים מאוד, שאנחנו תכף נזכיר אותו. אז יש שתי צורות עבודה במערכת הזאת, זה פעילות סימפתטית ופעילות פרסימפתטית. אז פעילות סימפתטית זה מצב של תגובה של לחימה, תגובה לסטרס. הגוף נכנס למצב שקוראים לו fight or flight, כלומר, ילחם או ברח, הגוף מתכונן לקרב, אז יש תגובה עצבית חזקה, ומופרשים הורמונים שקשורים בלחץ, שזה בעיקר אדרנלין וקורטיזול, הגוף מתכונן למאבק הישרדות, ומקצה משאבים לאותם מקומות שהם חיוניים למאבק, כלומר, השרירים הגדולים של הכתפיים והשכמות והזרועות, ואזור האגן והירכיים, האזורים האלה מקבלים בוסט של כוח ואנרגיה, כדי שנוכל או להיכנס למאבק, או לרדוף אחרי מישהו, או גם לברוח, כמו שאמרנו קודם. לעומת זאת, מערכות שנחשבות לא חיוניות בזמן של קרב, או בזמן של מאבק, הן נזנחות בשלב הזה. ובראשן מערכת העיכול. התנועתיות במערכת העיכול יורדת בשרירים ובשסתונים של מערכת העיכול, וגם הספינקטר על שם אודי, ככה הוא נקרא, אז הוא נחסם. אני אזכיר אותו בכמה מילים, את הספינקטר אוף אודי. אנחנו מדברים על ספינקטר שמחבר, כלומר ספינקטר כלומר שסתום, שהוא מחבר כמה צינורות, הוא נמצא בערך באזור התריסריון, זה במרכז של הבטן העליונה, כלומר בין עצם החזה לבין הטבור, באמצע בערך. הוא מחבר בין הצינורות של המרה שבאים מהכבד מצד ימין, והצינור שמגיע מהלבלב מצד שמאל, והצינור הראשי של העיכול שמגיע מהקיבה. שלושת הצינורות האלה נפגשים, ובזמן רגיעה, החומרים של המרה שמגיעים מהכבד, החומרים של הלבלב, משתתפים בתהליך העיכול, ומפרקים את המזון, מפרקים שומנים וכו'. אבל בזמן מתח, האזור הזה נחסם. האזור הזה נחסם, ויש לזה השפעות שהן לא טובות לאורך זמן. עכשיו נזכיר את עצב הווגוס. עצב הווגוס נקרא אחד מהעצבים הקרניאליים, כלומר עצבים מיוחדים שיוצאים מהגולגולת ולא דרך עמוד השדרה דווקא. הוא יוצא בערך פה מאחורי האוזן ויורד לאורך הצוואר, כפי שאפשר לראות בסרטוט, ומגיע גם, יש לו השפעה על הלסתות למשל, יש לו השפעה על הגרון והצוואר, שרירים של הבליעה, יש לו השפעה על הלב ועל האזור הזה של הבטן העליונה, הכבד והלבלב וכו', וגם על המעיים. רואים שהוא באזור המעיים, הוא מתפצל להרבה הסתעפויות. השם שלו בעברית זה העצב הטועה. הוא משמש כגשר בין המוח לגוף, והגשר הזה הוא דו-כיווני. מצד אחד, אנחנו יכולים, אם אנחנו מפעילים את העצב הזה, אנחנו עושים לו סטימולציה, אנחנו יכולים
להביא את הגוף בחזרה לרגיעה, כלומר לצורת עבודה פרסימפטית. המערכת האוטונומית חוזרת לרגיעה ולשלווה בעזרת הפעלה של עצב הווגוס. ואנחנו יכולים פה להתערב ולעזור. אנחנו יכולים לעזור לעצב הזה להיכנס לעבודה. לא כולה נראית עד הסוף, תכף נסביר את זה. אוקיי. אז בשביל להחזיר את הגוף לאיזון, אנחנו עושים פעולה שנקראת בעזרת עצב הווגוס, מערכת הפרסימפטית נכנסת לעבודה, ומחזירה אותנו למצב של מנוחה ועיכול, כלומר rest and digest. בשלב הזה של הרגיעה, הגוף יכול להקל, יכול להפעיל את המערכת החיסונית, לנקות את הגוף וכו'. אז תיאור כללי של עצב הווגוס, מה התפקידים העיקריים שלו? אחרי שהיינו במתח וקצב הלב עלה, אז ההפעלה של הווגוס תעשה האטה של קצב הלב, וגם ויסות של לחץ הדם. לחץ הדם הופך להיות יותר יציב, וגם יותר נמוך ורגוע ותקין. הריאות חוזרות לקצב נשימה רגוע יותר, איטי יותר, על זה אנחנו נדבר עוד בהמשך. מערכת העיכול, הפריסטלטיקה, התנועתיות של המעיים, חוזרת לעבודה, יש הפרשה של מיצי עיכול, כמו שאמרנו, גם בקיבה, בנוזלי המרה, נוזלי הלבלב, והרפאה של שסתומים, כמו אותו ספינקטר ראשי שדיברנו עליו, ספינקטר על שם אודי. גם אזור הגרון, היכולת שלנו לדבר ולבלוע משתפרת. גם הלסתות קצת נרגעות. כל מושפע, כל החלקים האלה מושפעים מעצב הווגוס. מה היכולת של עצב הווגוס להשפיע? ובעצם עוזר לנו ברפואה מונעת ובאיזון נפשי, מכיוון שאנחנו חווים חוויה של מתח הרבה פעמים, המצבים בהם למשל אנחנו שומעים על משהו שקרה בחדשות, שהוא לא באמת מסכן אותנו ישירות, אבל הגוף נכנס כבר לכוננות מיד, כאילו שהמלחמה הגיעה לפתחו, כלומר, כאילו שהמצב החירום ששמענו עליו כרגע ברדיו או בטלוויזיה, הוא ממש פה לידי. ומכיוון שאנחנו חשופים להמון אינפורמציה מכל העולם בעצם, אנחנו הרבה מאוד נמצאים במתח נפשי, הרבה יותר מאשר נאמר בתקופות אחרות בהיסטוריה, תקופות קדומות יותר. שטף האינפורמציה הזה בהחלט מכניס אל לחץ. אז מה עצב הווגוס עושה? בעיקר במתח שהוא כרוני, הגוף מפריש ציטוקינים, זה חומרים שגורמים לגוף לתגובה דלקתית, כלומר, גם אם עוד לא קרה שום דבר, עוד לא קרתה פציעה או פגיעה, הגוף מפריש חומרי דלקת כי הוא תופס את המצב כמלחמה, ולכן הגוף נוטה יותר לדלקות, כאשר יש מתח נפשי. והרבה מחלות מתפתחות על הרקע הזה, כל מיני מחלות אוטואימוניות, כאלה שהגוף תוקף את עצמו, הגוף מפעיל פעילות דלקתית כנגד חלקים מסוימים בגוף. ועצב הווגוס יכול להפחית את זה, אם אנחנו נדע איך להפעיל אותו ולהחזיר את עצמנו כל פעם מחדש לרגיעה. אז ויסות הדלקת הוא חיוני למניעה של מחלות. גם מחלות לב, סוכרת,
גם דיכאון, גם דיכאון קשור בזה. אה, אצל חלק מהאנשים, במצב של מתח, התגובה היא של עוררות יתר, כלומר, הגוף נהיה מאוד מאוד פעיל, אבל חלק מהאנשים, התגובה הראשונית שלהם למתח, היא של כפייה במקום, ואז הם נכנסים לתת פעילות. אז הם קפואים, הם כאילו חוששים לעשות משהו, או לא מסוגלים פיזית להניע את עצמם. והפעלת עצב הווגוס מחזירה אותנו אל המרכז, כלומר, למקום שגם בו, גם בשגרה, יש שינויים, כן? לפעמים אנחנו פעילות יותר נמרצת, לפעמים פעילות יותר רגועה, אבל אנחנו יכולים לתמרן במרחב שנמצא פה במרכז, יותר קל לנו לתמרן. במצב מתח אנחנו נמצאים או כאן, בעוררות יתר, או כאן, בתת פעילות, בקיפאון בעצם, סוג של דיכאון. ובמצב שגרה אנחנו מתמרנים באופן טבעי ויותר נשלט בין התנועה הנמרצת יותר שלנו לבין פעילות רגועה יותר. גם הבריאות הנפשית והפחתת לחץ, הפעלת הווגוס תביא להפחתה של חרדה ושל דיכאון, כמו שאמרנו. ציר המוח והמעיים, זה מאוד מעניין. מצד אחד, מתח מפריע למעיים לעבוד, זאת אומרת, ניתנת איזושהי השפעה של אותם הורמונים שבולמים את התנועתיות של המעיים וכו', והפעלה של עצב הווגוס מרפאה ומאפשרת המשך תנועה או חזרה לתנועתיות של שרירי המעיים ומערכת העיכול. אז זו השפעה מהמוח כלפי מערכת העיכול. אבל יש דבר נוסף, יש גם השפעה הפוכה. מסתבר שהחיידקים שנמצאים בתוך המעיים, שאלה מביניהם, שאנחנו קוראים להם חיידקים טובים, הם מייצרים חומרים שמסייעים לנו להרגיש יותר טוב. ובעצם עצב הווגוס יכול לקחת את החומרים האלה, ולהעביר אותם חזרה למוח, או להעביר את ההשפעה שלהם אל המוח, וזה משפיע על ההרגשה הכללית שלנו. כך שחיידקי המעי, ואם אנחנו שומרים על האיזון של הפלאורה במעי, של החיידקים במיקרוביום, כן, החיידקים בתוך המעיים, זה יכול מאוד להשפיע על מצב הרוח שלנו. ועכשיו קטע מאוד מעניין, איך אנחנו יכולים להשתמש בידע הזה, מה שלמדנו עד עכשיו, ולהפעיל את עצב הווגוס ממש בעצמנו. אז דרך אחת זה דרך הנשימה. נשימה שהיא יותר רגועה ויותר איטית, ושהנשיפה היא ארוכה יותר מהשאיפה, נשימה כזאת מפעילה את עצב הווגוס. אבל יש לזה גם אפקט נוסף. כאשר אנחנו נושמים בנשימות מהירות, רמת החמצן עולה בדם. אבל יחד עם זה רמת דו תחמוצת הפחמן יורדת. וכשדו תחמוצת הפחמן יורד בדם, החמצן מהדם יותר קשה לו לרדת ולעבור מתוך כלי הדם לרקמות של הגוף. כלומר, הנשימה הופכת להיות לא אפקטיבית. מצד אחד יש הרבה חמצן, אבל יחד עם זה, החמצן הזה לא באמת מגיע לרקמות, ולכן זה הרבה פעמים גורם לנו למין ערפול חושים כזה, נשימה מהירה ותחת לחץ, מביאה אותנו לתחושת סחרור וערפול, ולפעמים blackout ממש. ומה נהוג לעשות כשמישהו נכנס למין התקף חרדה כזה, שיש בו נשימות מאוד מאוד מהירות ותחושה של ערפול ובלקאוט וכו', וזה עוד יותר מלחיץ ועוד יותר מחמיר את המתח. אומרים, רגע, קח שקית נייר, שים אותה על הפה,
ותנשום בעצם את אותו אוויר שכבר נשפת קודם, שהוא נמצא, אתה נושף לתוך השקית, היא מתמלאת בדוד תחמוצת הפחמן שכרגע הוצאת, ואתה שואף את זה בחזרה, וכך דוד תחמוצת הפחמן עולה, הרמה עולה בדם, ואז החמצן יכול לעבור לרקמות, ואז השרירים נרפים, ואז הגוף נרגע. אז השיטה המומלצת היא קודם כל לנשום רק דרך האף, וזה טוב תמיד ככל האפשר. וזה גם, אם אנחנו מתרגלים לנשום דרך האף יהיה הרבה יותר פתוח באופן קבוע בשגרה. אז לקחת אוויר, שאיפה של 4 שניות, ונשיפה של 6 עד 8 שניות. אז אני משתמש באפליקציה מיוחדת, שנקראת Breathe Ball, כלומר, כדור של נשימה, תכף נראה איך זה נראה. מה שהאפליקציה הזאת עושה, היא בסך הכל סופרת לי את 4 שניות, ו6 שניות, 4 שניות שאיפה, 6 שניות נשיפה. בואו נראה את זה רגע, איך זה עובד. הנה, ככה זה נראה. רואים שהכדור גדל ויש איזה צפצוף. שאיפה ונשיפה. שאיפה ונשיפה. בואו נתרגל את זה רגע ביחד. אני עוצר את זה כרגע, כי אנחנו לא באמת נכנסים לתרגול מלא כרגע, אבל כיוונתי לי פה בתוך האפליקציה תוכנית כזאת, למשך 5 דקות, של שאיפה ב4 שניות ונשיפה ב6 שניות. האפליקציה מאפשרת לבנות תוכנית שכוללת גם עצירה או המתנה בנשימה, אז זה בנוי בעצם מ4 מספרים, יש מספר שמייצג את השאיפה, ואחר כך מספר שמייצג את העצירה כשהריאות מלאות, ואז עוד מספר שמייצג את הנשיפה, ומספר רביעי שמייצג את העצירה אחרי הוצאת האוויר. אז בעצם מה שרשמתי בתוכנית הזאת זה 4, 0, 6, 0, כלומר 4 שניות שאיפה, בלי עצירה, 6 שניות נשיפה, ושוב בלי עצירה. זאת התוכנית שבניתי, שאני קורא לה 4 ו-6, אוקיי? מאוד מאוד פשוט. מי שירצה להתייעץ איתי, להתקין את זה ולהתייעץ, איך מכוונים, אז מוזמנים כמובן להתייעץ איתי. אני ממליץ לעשות את התרגול הזה של 5 דקות, פעמיים ביום, קודם כל בבוקר, קצת אחרי שאנחנו קמים, כדי להתחיל את היום עם איזושהי רגיעה, וגם לפני השינה בלילה, כדי להירגע וללכת לישון יותר טוב. אז זה תרגול אחד של נשימה, שהוא משמעותי. דבר נוסף, זה חשיפה לקור. חשיפה לקור באותם מקומות שבהם עובר עצב הווגוס, אז וגם לשטוף במים קרים את הפנים פשוט,
אוקיי? ממש לשים בידיים ולהעביר בעיקר על הלחיים ועל הצדדים של הלסתות, האזורים האלה, אוקיי? ואולי גם החלק העליון של הצוואר. אפשרות שנייה זה לשתות מים קרים, כי המעבר של המים הקרים פה בבית הבליעה יוצר, מעביר את תחושת הקור, את הסטימולציה של הקור, לעצב, עצב הווגוס שנמצא כאן. בואו נבין רגע איפה הוא נמצא בדיוק. כשאנחנו הולכים, שמים את האצבע על הגרוגרת, במרכז הצוואר, ומניעים את האצבע הצידה עד השריר של הצוואר, שנקרא סטרנו-קלאודו-מסטואיד, כלומר הוא יוצא גם מהסטרנו, מהעצם המרכזית, וגם מהקלוויקולה, עצם הבריח. זאת אומרת, יש לנו פה שני סעיפים, כאן וכאן, שמתחברים ביחד לאזור, נאמר, מתחת לאוזן בערך. אז זה שני שרירים שעושים צורה כזאת של כמו משולש ושוקיים בערך. אז מכאן, לכיוון הזה, מה יש פה? יש פה את העצב, את העורק הקרוטידי, כלומר העורק הראשי שלנו, ומיד אחריו מתחיל השריר. אז שם, איפה שמתחיל השריר, שם נמצא עצב הווגוס, קצת בעומק. יש פה גם נקודת דיקור, שאנחנו לא הרבה משתמשים בה בגלל הקרבה הזאת לכלי דם הגדול, אבל היא נקודה משמעותית, ועם המכשיר צ'יק הזה, שהראיתי קודם, אפשר לעשות סטימולציה ישירות במקום הזה, וזה מאוד מאוד אפקטיבי. מקום נוסף, אני עכשיו אראה עם המכשיר, זה פשוט נוח. כשאני מראה את הצד של הגוף כאן, צד של הצוואר, מתחת, קצת מתחת לפינה של הלסת, פה יש ריכוז עצבי שמחובר לעצב הווגוס, הוא חלק ממנו, שגם הוא מאוד מאוד מרגיע. ועוד נקודה משמעותית היא מאחורי התנוך, וגם בחלק הקדמי של האוזן. עכשיו בואו נראה רגע בעיסוי איך אנחנו עושים את זה. אז עיסוי של האוזן, של אותם אזורים באוזן, יש את הבליטה שנמצאת, המשולשת הזאת, שנמצאת קדמית לפתח של השמיעה. רואים, יש את המשולש הזה, הוא נקרא טרגוס, אנחנו יכולים פשוט לתפוס אותו בין שתי אצבעות, וקצת כאילו למולל אותו, כמו שאנחנו נגיד לוקחים, כשאנחנו רוצים להריח צמח מרפא מסוים, אז אנחנו ממוללים את העלה כדי קצת למעוך אותו בעדינות, ומריחים אותו. אז אותו דבר כאן, אנחנו עושים מין עיסוי עדין כזה של הטרגוס, וגם מאחורי האוזן, מאחורי התנוך, איפה שהראיתי קודם, יש פה, ממש אפשר להרגיש את התעלה של השמיעה בפנים, אז אנחנו קצת עושים מין תנועה כזאת ומניעים את האזור הזה. וגם לאורך הצוואר, כאן, בצורה כזאת, אנחנו יכולים להחליק את היד לאורך השריר. תעשו כמה פעמים, תוכלו להרגיש שזה יוצר איזושהי תחושת חום בחלק העליון של הכתפיים, של השכמות, מביא איזושהי זרימת אנרגיה אחרת. אוקיי, גם הפעלה דרך קול, גם היא עושה אפקט. למשל, אני זוכר כשהייתי מחזיק את הילדים שלי, כשהיו תינוקות, מחזיק אותם ככה באמצע הלילה, כדי להרגיע אותם, להחזיר אותם לישון. הייתי מזמזם להם איזושהי מוזיקה כזאת, משהו כמו... לא משהו מוכר דווקא, פשוט מה שבא. הקולות האלה מרגיעים אותי כמי שעסוק, כי זה משפיע לי על הווגוס, והתינוק מרגיש את זה גם, מרגיש את הרגיעה שלי.
זה משפיע עליו, שומע את הצליל הזה שגם עושה אצלו משהו בגוף, משפיע גם על הגוף שלו. במזרח, כשהרבה פעמים כשעושים מדיטציה בצורות שונות של בודהיזם, אה, יש את הצליל, את המילה הזאת שנקראת אום, או הום, וצליל כזה גם הוא מאוד מאוד מרגיע, משהו כמו כמובן שזה גם שינוי בנשימה שלי, וגם הרעידות של הקול בתוך הגרון מפעילות את עצב הווגוס ישירות, אז יש לזה השפעה מאוד מאוד טובה. דבר נוסף שאנחנו רואים פה בחלק התחתון של הרשימה זה פעילות גופנית. אז כמובן, אם הגוף כולו במתח והשרירים יתקשחו, אז איפשהו הגוף שלי צריך את הפייט, הפייט עצמו לא הגיע, הגוף התכונן למאבק, התכונן ללחימה, אבל לא קרה שום דבר, אני בסך הכל יושב מול הטלוויזיה ורואה חדשות. אז במצב הזה כדאי להניע את הגוף באופן נמרץ, כדי לפרוק את המתח שהצטבר בשרירים, מאוד מאוד חשוב. אז זה צורת פעילות אחת, אבל יש גם את הצורות של פעילויות הרכות. כן, אנחנו מכירים את זה ביוגה, אנחנו מכירים את זה בטאי צ'י וצ'י גונג, כל מיני שיטות של תנועה עדינה ורכה ורציפה. מה זה אומר רציפה? זה לא אחד, שתיים, תנועות חדות, אלא תנועה רציפה ומעודנת. השרירים לא עובדים במצב של און ואוף, אלא הם עובדים ברצף של תנועה גמישה יותר, תנועה רציפה. והחלק המיוחד בעיניי זה מאוד חשוב, זה היכולת לשלב נשימה עם תנועה ועם תשומת לב. אוקיי, למשל, אם אני עושה תרגיל כזה של צ'יגונג, שאני מעלה את הידיים למעלה לכיוון השמש, ואוסף את אור השמש אליי פנימה, מביא את האנרגיה הזאת מבחוץ עד לעומק הבטן, עד מתחת לטבור. המקום הזה בטבור נקרא מינג מן, מינג זה כמו להבה, אש, ומן זה שער, זה כאילו השער של האש, או האש הפנימית שלנו, האש בין הכליות. הכליות הן נחשבות מאוד יין, מאוד קרות, שייכות לאלמנט המים, אבל האש הזאת הפנימית, שהיא מביאה יג, מביאה חום, היא צריכה לדלוק שם. כאשר היא חסרה, אנחנו יכולים בעזרת המודעות שלנו להביא לשם עוד אנרגיה. אז אפשר לשלב את הנשימה של 4 ו-6 עם שאיפה עמוקה כזאת, שלוקחת את האוויר, אבל יחד איתו לוקחת אור שמש למקום הזה, למינג מן, למקום הזה מתחת לטבור, בערך כף יד מתחת לטבור. אנחנו ממש מדמיינים אור צהוב, זהוב כזה של שמש, שנכנס עם האוויר אל הבטן בפנים. זה נקרא נשימת בטן, או נשימת כד. בואו נראה רגע. נשימת כד, אנחנו מביאים את הנשימה, וביחד עם המודעות אנחנו
מביאים כאילו את החמצן, את האוויר, ממש לתוך הבטן, למרות שהריאות הן בחלק העליון. ועדיין השרעפת, כשאנחנו לוקחים אוויר, היא יורדת כלפי מטה, והיא עושה איזשהו עיסוי של האיברים הפנימיים. העיסוי הזה, גם הוא מפעיל את עצב הווגוס. הנשימה השרעפתית, נשימה שבה השרעפת יורדת ומניעה את האיברים הפנימיים של הבטן כלפי מטה. אז אנחנו לוקחים אוויר ומחזיקים עם השרעפת מלמעלה, ומחזיקים עם השרירים של תחתית הבטן, אנחנו כאילו מרימים את תחתית הבטן כלפי מעלה, ונוצר כאילו מין כד כזה, כמו כד שעשוי מכדור בתחתית הבטן, ויש לו צוואר ארוך כלפי מעלה, שדרכו אנחנו מביאים את הנשימה ואת האור פנימה. אז זה רק באמת הבסיס של הבסיס בעניין הזה. כשאנחנו לוקחים אוויר בנשימת כד, אנחנו מחזיקים כמה שניות. אנחנו מחזיקים רק בעזרת השרירים שהזכרתי קודם, לא בחסימה בגרון או במקום אחר, אלא זה לא כמו בלון שאנחנו חוסמים את הפתח יציאה שלו, אלא מה שמחזיק את האוויר בפנים זה המתח השרירי, שרירים של החלק העליון של הבטן והשרירים של החלק התחתון של הבטן, שיוצרים מין אחיזה כזאת של כדור. זה דברים שאנחנו נתרגל עוד בהמשך, ככל שנתקדם עם ההדרכות, ואני אשמח שכבר יהיו במודעות שלכם, ואת הנשימה של 4 ו-6 דרך האף, בהחלט כבר עכשיו אפשר להתחיל לתרגל. מה יהיה לנו בהמשך הסדרה? אנחנו נדבר על עוד כל מיני תופעות בכל מיני אזורים בגוף, נדבר על כאבים של גב וצוואר, נדבר על מיגרנות, חסימה של התעלה הקרפלית, זה נושא שעסקתי בו הרבה, והרבה פעמים עושים ניתוח, אבל לא חייבים ניתוח, אפשר לרפא את התקלה הזאת בלי, את הדלקת שיש שם, אפשר לרפא אותה גם בלי ניתוח. כאבים במפרקים, צלקות, שאמרנו שלפעמים יוצרות חסימה וכאבים. נמשיך לתרגל ריפוי עצמי, בדיוק אותם דברים שנגענו בהם, וגם עוד קצת. אני זמין לכם, יש פה הסבר, איך אפשר להגיע אליי, כמובן דרך הפייסבוק, אתר אינפומד, יש שם, אינפומד מאפשרים לזמן תור, ויש שם עוד דף עם פירוט מידע ופורומים, פורום כאב, פורום רפואה סינית, שאפשר לשאול שאלות שם, ואפשר גם אפילו לזמן תור אליי דרך האתר הזה, ובכל מקרה, כל מי שנמצא כאן בהדרכות משוייך לקבוצת הוואטסאפ, ומי שעדיין לא שייכתי אותו, בבקשה, תעבירו לי את מספר הטלפון שלכם, ממש פה בצ'אט, כדי שאוכל לצרף אתכם. אני רוצה עוד כמה מילים להגיד על ההשפעה של הספינקטר אוף אודי, כאשר הוא נחסם, יש השפעה על הכבד, וההשפעה על הכבד, בעצם החסימה מביאה בהדרגה להצטברות והתמצקות, או הנוזלי מרה נהיים יותר סמיכים, וגם באיזשהו שלב, מכיוון חומרי המרה לא יוצאים באופן חופשי לתוך מערכת העיכול, אז הכבד מתחיל להילחץ, מתחיל להרגיש עומס, הוא לא מצליח לנקות את עצמו בעצם דרך נוזלי המרה, ואז יש לנו ציסטות שומניות, ואז גם יש כיוות של הכבד. צריך להכיר את הפעילות שלו, הוא מסנן את כלי הדם גם במערכת הוורידית, הווריד הראשי,
שמגיע מהרגליים, ולכן במצבים כאלה של מתח יש השפעת זרימת הדם לרגליים. אנחנו נראה דליות, נראה ורידים ברגליים, למשל, וגם התכווצויות וכאבים. ומערכת דם נוספת נקראת מערכת הדם הפורטלית. אלה כלי הדם שמביאים את המזון מתוך מערכת העיכול, מביאים את המזון שנאסף לתוכם לכבד לצורך סינון, על מנת לצרף את החומרים בצורה מבוקרת ומסוננת לתוך מחזור הדם. אז מצוקה של הכבד משפיעה על מערכות הדם האלה. אז למשל מערכת הדם הפורטלית, אם יש בעיה בכבד ונוצר יתר לחץ דם פורטלי, ואז אנחנו מרגישים תופעות כמו עצירות, או תחורים, או כאבי בטן שלא ברור לנו מאיפה הם באים, מה שנקרא המעי הרגיז, כן? כל מיני בעיות בתהליכי העיכול, לפעמים ממש חסימת מעיים, כתוצאה מזה שהמעיים לא עובדים טוב. אמרנו, זה קשור במתח, אבל זה קשור גם במתח מצטבר שמשפיע על הכבד. עוד דבר מעניין, שהכבד ממש יוצר קיבוץ פיזי של השרירים שנמצאים מסביבו, ואז הכתף בצד ימין יכולה להימשך כלפי מטה, או האגן הימני יכול להימשך כלפי מעלה. כלומר, נוצר איזשהו חוסר איזון, או באזור האגן, או באזור הכתפיים, בין שני צידי הגוף. ברפואה הסינית אומרים הרבה פעמים שכשיש חוסר איזון בין שני צידי הגוף, זה קשור בכיס המרה, בערוצים של כיס המרה שעוברים בצד הגוף. זה כאילו שני קפיצים כאלה שנמצאים לאורך הצד של הגוף, שצריכים להיות מאוזנים ביניהם. אז גם זה מביא לסוגי בעיות. עלתה שאלה, איך אפשר לרכך את הכבד, לשמח אותו, להוציא אותו מהחוויה הזאת של תסכול ומתח וקושי מצטבר וכו'. אז יש סוגי מזון שיכולים לעזור. למשל, חצי כוס מים פושרים בבוקר, עם כף שמן זית איכותי, ולסחוט קצת לימון בפנים. לערבב ולשתות, ולקחת את זה כל בוקר בבטן ריקה, רבע שעה, 20 דקות לפני האוכל. זה פותח את הספינקטר אוף אודי ומאפשר לנוזלי המרה להשתחרר. אחר כך, כשאנחנו אוכלים ארוחת בוקר, מערכת העיכול כבר עובדת יותר טוב. גם שילוב של מזון שיש בו יחסית הרבה חלבון ושומן, גם זה פותח את הספינקטר ומחזיר חזרה את מערכת העיכול לפעילות. זה אולי מסביר את הדיאטה הקטוגנית שכל כך נחשבת היום. זאת אומרת, בעצם יש לה איזשהו אפקט של חזרה של הגוף לרגיעה במובן מסוים, אבל זה לא חייב להיות בשר ושומן בשר, זה יכול להיות חביתה עם קצת שמן זית, זה גם עושה את העבודה, וגם חלבון מאוד טוב עם קצת שמן זית, שמן איכותי, יכול להיות אולי שניצל שמטוגן, הפירורי לחם, אצל אנשים מסוימים זה מוקצה, אז לשיקולכם, מי שלא אוכל פחמימות בכלל, או לא אוכל קמח חיטה ומוצרים של חיטה בכלל, אז אפשר פשוט להקפיץ עם קצת שמן חזה עוף, למשל. זאת גם אפשרות. עוד דברים שמשפיעים על הכבד, עלים ירוקים, וצמח נוסף שנקרא היביסקוס. היביסקוס הוא מין פרח כזה שעושים ממנו תה בצבע בורדו חזק, והוא גם משפיע ומנקה את הכבד. עלים ירוקים מסוגים שונים, כמו שאמרנו עכשיו, בעונה הזאת, שיש עלי גדילן ועלי חרדל ועלי סלק, כל מיני דברים כאלה בטבע שאפשר לאכול אותם, אבל בכלל עלים ירוקים, רוקט למשל, גרגר הנחלים, תלוי איפה אתם גרים, איזה סוגים של עלים בדיוק נמצאים. מאוד מאוד בריא, זה עוזר לכבד.
תבלינים, אז יש את הסומק, סומק הוא אנטי-אוקסידנט, מאוד מאוד חזק, גם כן בצבע בורדו חזק, מאוד מומלץ להוסיף לאוכל את הסומק, ויש השפעה טובה גם לקורקום. קורקום, אבל אצל אנשים שיש להם ממש בעיה בכבד, לפעמים עלול לפתוח חזק מדי את דרכי המרה, ואז יש כאבים, אז נתחיל בעדינות. יש היום כדורים של קורקומין עם קצת פפרין, כלומר החומר הפעיל בפלפל שחור, השילוב של קורקום ופלפל שחור עובד יותר טוב מאשר קורקום לבד. אז כדורים של קורקומין עם פפרין הרבה פעמים עוזרים לטיפול בבעיות כאב בגוף, כאבים ודלקות בגוף בכלל. גם שמן דגים, אומגה 3, גם כן עוזר להפחתת דלקות בגוף ונגד כאבים. אוקיי, אז זה הכל להיום, כאמור, אני לרשותכם, אתם מוזמנים להתייעץ, ואפשר, כמו שאמרתי, לשאול שאלות בפורום, או לכתוב לי הודעת וואטסאפ אישית, ואני כאמור לרשותכם. תודה רבה, היה נעים מאוד להיפגש, נתראה בשבוע הבא, יום שלישי בשעה 8.